היי לכם, שמי עינת עצמרי שביט, אני עובדת סוציאלית במחלקת נוער וצעירים כאן במנהל הרווחה בנתניה. אני רוצה להתקן קצת לגבי החבר'ה מהנובה שנמצאים בקשר איתנו. כ-40 חבר'ה, צעירים וצעירות, הגיעו לכאן ממש שבורים, בוכיים, רועדים, באמת בלי להגזים, הגיעו מרוסקים לכאן. מההיכרות שלנו עם תן גב, פנינו גם לתן גב, שמיד נרתמו לעזור וסייעו גם בשכר דירה, גם במלגות לימודים, דברים מאוד מאוד מרגשים ובעיקר מאוד מאוד משמעותיים עבור הצעירים האלו, שעד היום, חצי שנה אחרי, חלק גדול מהם לא חזרו לעבוד, מתקשים לחזור לחיים הרגילים, סובלים מהרבה חרדות, חלקם איבדו חברים, ראו חברים נרצחים על ידם, מאוד מאוד לא פשוט ועצוב. התחלנו גם לעשות להם בזכות להם גב קבוצות, ואנחנו רוצים לקיים עוד סדנאות, סדנאות בישול, סדנאות כתיבה, הגנה עצמית. אנחנו הולכים לעשות קיר גרפיטי גדול בעיר על החוויה שלהם, ונשמח להמשיך ולעשות עבורם, זה מאוד מאוד משמעותי, ונשמח גם להמשיך ולהתקן. זו הזדמנות לומר תודה.